החברים שלי אינם. ג'וני מקריית ענבים, שהיה ממקף שלי ואחר כך אני הייתי מפקד פלוגה שלו. כל החברים מהלמדהי, שהייתי מפקד שלהם, נחום אריאלי, מיטב חבריי נפלו בקרבות ואני נשארתי. עד שהיו מתחילים לראות, הייתי פוחד פחד מוות. ברגע שהיו מתחילים לראות, הייתי מפסיק לפחד. את רעננה הכרתי, את אורי בן ארי הכרתי, את אלה הכרתי. כלומר, אז מה אתה אומר לעצמך? יש על מי לסמוך? כן. כי זה חבר'ה שאפשר לסמוך עליהם? שאני בטוח, תראה, שאני יודע שאם יסבלו עד שליש הרוגים ויחזיקו בעניין לפחות. רעננה הוא שפיקד על הפעולה בסן סימון בירושלים. 40 מ-120 הלוחמים נפלו בקרב המר והנואש לכיבוש המנזר. אני הייתי מודע להגיד לחוסר הברירה ולחזור ריקם. זה פשוט לא הולך. אנחנו את קטמון חייבים לקחת, אין דרך אחרת. אחרת? אחרת אין ירושלים. קצין המבצעים, בחור חסון מרעננה, שהאגדות הלכו על קור רוחו ועל אומץ ליבו בקרב. רעננה, שפיקד על הפעולה והיה המפקד הכי אמיץ והכי חכם שפגשתי מימיי, רץ ונתן פקודות וכולם הקשיבו לו. הסופרטיבים האלה, הכי חכם והכי אמיץ, הסוג הזה של הכתיבה לא נראה בעיניי תקין. אפשר להגיד אמיץ, חכם, אבל לא אחי, איך הוא יכול למדוד? הוא יודע למדוד. רעננה, זה לא יעזור לך. שמך כבר חרוט בדפי הספרות העברית. ככה נראיתי אז, מעיל הסוואה וקורב הגרב, וכרגיל לא מגולח. משה דיין כתב לי פעם איזה חמשיר, שרעננה, רעננה, עד מתי ועד ענה, תהיה לצבאנו כקוץ, חוקותיו תבעת, משפטו לא תחפוץ. בסוף מלחמת השחרור, כמו רבים אחרים ממפקדי הפלמ"ח, סגן אלוף אליהו סלע, רעננה, לא נשאר בצה"ל. האם הודח? האם עזב מרצונו? החלטתי שאני בצה"ל לא נשאר. כי לא, זה לא כל כך מתאים לי להיות גנרל. הגנן בין הילדים יאיר בלחץ. פעם זה סבא שהציל את המצב. סבא שכזה, באמת, באמת יש נחת. סבא, למה קוראים לך רעננה? כי באתי לפלמ"ח מרעננה. כשהייתי בגיל 3, הם סיפרו לי שסבא שלי היה בפלמ"ח, ו... לא משנה לי אם זה סבא בפלמ"ח או לא, אני עדיין לא אכפת לי, אני עדיין אוהב את סבא שלי, וזהו. פה יש קבוצה של מפקדי הראל, יוסף לה, אחר כך אני, אחר כך יצחק רבין, עומד בני מרשק, אחר כך רואים את דדו. כל החברים הלכו לקריירה הצבאית. בסדר, ואני לא. ואני לא מתאים לי. ובאת לכאן? באתי לכאן. פה מצאתי את אשתי, התחתנתי, היו לי ילדים. התחשק לי נורא להיות ככה אחרי המלחמה, להיות מה שנקרא אבא, שיהיה לי משפחה וילד, זה בהחלט לא מתאים לי הסיפור הזה. אני לא מתאים באף אחד. אני חושב שהחיים שלי הם הכי טובים והכי נפלאים. רעננה הצטרף לחברי קיבוץ בית הערבה שניטש בצפון ים המלח. יחד הקימו את קיבוצה מחדש על גבעה מעל חורבות הכפר הערבי קברי. באתי הנה, רציתי קיבוץ, אבל בימיו הראשונים. ברעננה, בקיבוץ, היה נהג מסעית, גזבר, ובעיקר מרכז הבנייה של הקיבוץ. אתה רואה? זה מגדל המים הראשון.
זה הפעמון שבהיו מצלצלים. פעם הלכתי ברעננה באיזשהו מקום ואמרתי, המדינה המחורבנת הזאת, משהו יוגיז אותי. אז אמר לי, עדה לא, אל תגידו מחורבנת. אני חושב שנעשו פה בארץ הזאת דברים אדירים. אנחנו, יש לנו טענות כל הזמן, אבל צריך גם להסתכל על מה שיש פה בגליל המערבי. התרומה של הגליל המערבי עם כל האזורים האלה לייצור של המדינה. אתה יכול לתאר לך רק היישובים הקטנטנים האלה שישנם פה. ססה שכמיליארד, וטפן, וקברי, וברעם, ועירון, מה אני אגיד לך? תשמע, זה דבר ענקי שנעשה פה. מה שמעניין אותי, שהיישוב שנקרא קברי, ימשך לדורות, שיהיו בו ילדים, שתהיה תוסטש, שיהיה חלק ממפה של הארץ. אנשים כמו רעננה הם שחוצבים את אבני הגזית של ההיסטוריה. אני זוכר אותו כנער, תמיד שובב, תמיד לץ. אני זוכר אותו בפלמח, תמיד בין הראשונים, תמיד ראש חץ. צוהל אל הוודיות במדבר, אל הגבים, בשבילי ים המלח, ובחטיבת היחפים ההיא, נסיך, אפילו מלך. כן, חברים, אפשר לדבר בו ולדבר בו בלי קץ ובלי אחרית, ולא נאמר די, אפילו אם הגיע זמן תפילת שחרית, על חברנו זה שעושה היסטוריה כקיבוצניק, כלוחם, בין אש וקלע, ורק נאמר לו באהבה, תמיד ידענו שרעננה הוא סלע.